טעים. היי אוש. מה קורה? רגע, רגע, בוא נתחיל שוב. אתה מבין אנגלית? מאוד. תשובה מלאה. מאוד מאוד. היי, המבורגר זה החיים. לא אוכלים המבורגר בערך 3 פעמים בשבוע. תביא לי את המבורגר. לא אכלתי מהבוקר בשביל הדבר הזה. יש. באנו לאכול. יואו. טוב לי, טוב. הטעם בגז, לא ציפיתי לזה בכלל. כאילו, יש את הביס הזה שהם מרגישים בבשר. הייתי אומרת שזה יותר טעים מהמבורגר רגיל. זה הרבה יותר טעים מהרבה המבורגרים. לא, זה לא טעים יותר מ... בהרבה. טוב, א', מאוד מאוד טעים. לחמניה חמה, קציצה טובה, יש פה ביס מלא. במרקם הוא מאוד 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 קרוב לבשר. בן אדם שאוכל המבורגרים רגילים, ישים לב להבדל. זורם לך כמו המבורגר רגיל? זורם לי מאוד. הטעם מאוד בשרי, גם הריח. זה ממש טעים. ממש טעים. זה אחד ההמבורגרים היותר טובים שאכלתי. היא טיפה יבשה, אבל הטעם מדהים. כאילו, לא יבשה לך? לא. אני מוכנה לעוד מנה. תודה, תודה בשינה. אפשר קיסר, בבקשה. טעים. אני לא יודעת להגיד מה יותר טעים. יותר חתיכות של בשר. זה יותר, כן. קודם היה לי יותר טעים. שנייה, על חכי בואי, רצה קדימה. ההמבורגר הזה הוא יותר ג'וסי במרקם. הטעם של הקודם היה טיפה יותר קרוב לבשר. נכון, הטעם של הקודם יותר קרוב לבשר. והיה גם ריח יותר של בשר. זה טעים, אפשר להירגע. זאת הרגישה לי הרבה יותר רכה. והקודמת הייתה יותר... צ'ווית כזאת, יותר הזכירה בשר, קצת יותר דחוסה. יותר בשרנית. זה היה לי פחות טעים. אוי, יותר טעים. לי פחות טעים. לי יותר. אני אוהבת שהוא מרגיש כמו בשר. אם לא הייתי יודעת שזה המבורגר טבעוני, אז לא הייתי יודעת שזה המבורגר. לי הייתי, כאילו, לא, באמת לא... חבל, חבל שאני אוכלת בשר. איזה מסקנה. חבל. אנחנו באמת... אתה מוכן? יאללה, תגלו לנו! הראשון הוא סנסיישונל והשני... איך ידעתי? די! אני ממש מופתע. יש נוקאוט של הסנסיישונל. אצלי אין נוקאוט.